כן, הנה. אז בעצם דיברנו בשבוע שעבר על, התחלנו בשלבי האכילה בעצם מגיל לידה עד חצי שנה, שהעדפה היא כמובן הנקה, אבל אם לא זה תמ"ל. התקדמנו להתחלה של מזונות משלימים ואיך אנחנו עושים את זה נכון. אנחנו מתחילים ממחית ירקות, מתקדמים למחית פירות, מהי המחית השלמה, מהי מכילה, איך אנחנו מאכילים בצורה נכונה ובמתי אנחנו עושים את זמן הארוחות. ובעצם כבר הגענו לגיל 9-10 חודשים של ארוחה שהיא יותר עצמאית, של התקדמות קצת במרקמים, דיברנו על החלון הזדמנויות הזה, על כמה באמת באמת חשוב סביב גיל 9-10 חודשים לא לוותר על זה וכן לתת להם ללמוד לאכול לבד, ממש לתפוס ולהכניס, כי אם אנחנו מפספסים את החלון הזה, זה משהו שיהיה להם יותר קשה בהמשך ללמוד ולרכוש, זה מיומנות שיהיה יותר קשה ללמוד ולרכוש. אז זה אמרנו, דוגמאות לארוחות, דיברנו על נוזלים, דיברנו על איזה מזונות אנחנו מחכים עם ההוספה שלהם, על אלרגנים כמובן, ואיך אנחנו חושפים נכון. אז כמה מילים על צמחונות וטבעונות, כי זה משהו שמאוד מעסיק הורים, במיוחד בתקופות האחרונות. אז תזונה צמחונית וטבעונית, כל עוד היא נצרכת בצורה מושכלת, ולא פשוט מורידים קבוצות שלמות ולא מספקים להם תחליפים, היא יכולה לספק את כל הצרכים התזונתיים, יש שם תחליפים שיכולים לתת את כל החלבון, עם הדבר היחיד שאולי קשה זה ברזל וויטמין B12, שאת זה אפשר לתסף והכל בסדר, כל עוד זה נעשה בצורה מושכלת, היא יכולה לספק את כל הצרכים התזונתיים, אבל חשוב להגיע עם ידע מוקדם, לקרוא, להעמיק, איך אפשר לספק את זה ולהתייעץ עם דיאטנית כמובן. אני תמיד ממליצה מישהי שמתמחה בזה, כאילו אם אתם רוצים ממש מגיל 0 לבסס את התזונה ולדאוג שהכל לספק את הצרכים, אז כדאי להתייעץ עם מישהי שהיא מתמחה בזה, כי יש להם פתרונות כמעט להכל. מקורות צמחיים לחלבון הם לרוב קטניות, שאותם אנחנו נעדיף תמיד לתינוקות באופן כללי, גם בלי קשר לצמחונות. תינוקות אנחנו נעדיף להגיש אותם אחרי השריה, בבישול כראוי. ההשריה הופכת אותם לקצת יותר נעימים לעיכול, מעבר לצורת הבישול ששומרת על הערכים התזונתיים שלהם. ההשריה בעצם גורמת להם להיות קצת יותר נעימים לעיכול, ולתינוקות הרבה פעמים מביאים דברים שהם לא נעימים להם לעיכול, זה גורם להם פשוט הרבה פעמים חזרה של הגזים או חוסר נעימות בטנית כזאת, אז כן חשוב להשרות, לבשל כמו שצריך. כמובן שאפשר לשלב גם טופו, מוצרי סויה, אם זה רק צמחונות ולא טבעונות, אז כמובן כל מוצרי חלב וביצה ואין שום בעיה. בנוסף, התזונה הזאת הרבה פעמים היא גם די דלה בקלוריות, כי היא מבוססת הרבה פעמים על מזונות שהם יותר דלים בקלוריות, ולכן אנחנו כן נרצה לשלב מזונות שהם עשירים באנרגיה, כמו שומנים בריאים, מחית שקדים, חמאת בוטנים, אבוקדו, ממרחים למיניהם. וכולי. אז כמה מילים על בייבילד, כי זה מאוד טרנדי עכשיו ומאוד מעסיק את כולם, ותמיד שואלים אותי על זה, גם בקליניקה וגם פה בהרצאות. אז בייבילד זו גישה שמדברת על, זה שיטה בעצם, שיטה נוספת להציג את המזון לתינוקות בשלבי הטעימות הראשונות. זאת אומרת, כמו שאנחנו הצגנו קודם, זו השיטה הקלאסית. המעבר בין המרקמים, אני מציגה טחון, אחרי זה אני מתחילה להציג מעוך גס כזה, איזשהו משחק קטן של טעמים, ולאט לאט אני מתקדמת למזון מוצק ולאוכל אצבעות באמת. הגישה הזאת אומרת ממש משלבי הטעימות הראשונות, להגיש את האוכל בצורה עצמאית. אנחנו רוצים שהתינוק יוכל לקחת לבד ולשלוט באכילה שלו, ולא לעשות איזושהי אכלה שהיא פסיבית בכפית ממש מההתחלה. זאת אומרת, ממש מגיל חצי שנה, התינוק אוכל באופן עצמאי, לא כמו שדיברנו קודם, סביב גיל 9-10 חודשים. עכשיו זו גישה. והיא עדיין לא מבוססת מספיק מחקרית בשביל שמשרד הבריאות ימליץ עליה כאיזושהי דרך להזנת התינוק, כמו שהוא ממליץ על הגישה הקלאסית שדיברנו עליה קודם, ולכן זה לא נמצא במדריכים להזנת התינוקות וכל הדברים האלה, אבל היא שיטה מאוד מאוד נחקרת ומאוד מאוד הולכת היום ומאוד מאוד טרנדית, וזה אלטרנטיבה לשיטה הרגילה. אני תמיד אומרת שזה לא מתאים לכולם.
זה מאוד נחמד, ואני יכולה להיות אימא שסופר קוראת וסופר מתעניינת ושומעת על כל היתרונות של השיטה הזאת, ואומרת, אני רוצה להכיל את הילד שלי בבייבי לד, אבל אני מאוד מאוד חרדה, ומאוד מאוד קשה לי, ואני מאוד מאוד מפחדת מחנק, וקשה לי לתת את האמון בעניין הזה שהתינוק יוציא לבד, וכל מיני עקרונות שהשיטה מדברת עליהם. ואז אני יושבת ככה מאוד קבוצה, וכבר דיברתי איתכם על המשמעות של לחץ שאנחנו משדרים בזמן האוכל לילד, ולכן מאוד מאוד חשוב לדעת ולהיות בהבנה שהגישה הזאת לא מתאימה לכל אחד. זאת אומרת, אם אני לחוצה, אז תתקדמי בשיטה הקלאסית, תרכשי את האימון שלך, תראי שהילד כבר יותר מתקשר, שהילד כבר יותר יציב, שהילד כבר יותר יודע להכניס ולהוציא דברים מהפה, ולאט לאט תתקדמי לאכילה עצמאית. לעומת זאת, אם את יותר רגועה, את יותר מתמסרת לשיטה, את יותר מאמינה שיהיה בסדר, זה לא ילד ראשון שלך, את כבר מכירה, את כבר יודעת, אז אפשר לנסות את זה. מתי זמן נוסף שאני כן ממליצה על זה, וזה חשוב לי להדגיש לכם, כי רובכם עדיין לא התחלתם את הטעימות. הרבה פעמים יש המון ילדים שכל נושא האכילה הפסיבית לא עובר להם חלק. זאת אומרת, הרבה פעמים הורים פונים אליי, לא, אני לא מדברת על כמה ימים שהילד עושה איזשהו רפלקס הקאה, אלא על שבוע, שבועיים שמנסים, והילד לא משתף פעולה, לא מוכן לשתף פעולה עם המרקם התחון הזה, עם האכילה הפסיבית. עכשיו צריך לזכור, דיברנו על זה שבוע שעבר, שכל עניין הטעימות והאכילה זה גירוי חושי מאוד מאוד חזק עבורם. הם רגילים לקבל עד עכשיו, עד גיל חצי שנה, את אותו אוכל, באותו מרקם, באותו ריח, ומשהו בא להכניס כפית. שמכניסים לי כפית לפה ויש לי טעם חדש, מרקם חדש, ריח חדש, הכל חדש. יש ילדים שהוויסות החושי שלהם הוא מאוד מאוד מוגבר, ומאוד קשה להם עם הנושא הזה. ושם אנחנו ממליצים להורים, אחרי שהם ניסו תקופה מסוימת להכיל בדרך הקלאסית, ולא הולך, וממש לפעמים מראים לי אפילו סרטונים שהילד ממש ממש מתנגד, ורפלקס הקאה שלא לא חולף, אז אנחנו כן ממליצים לתת לילד להתנסות. יש משמעות בחקירה הזאת של המזון קודם. הוא קודם תופס, הוא מכניס, הוא מועך, הוא מרגיש את המרקם, הוא יכול לקרב לפה, להריח, הוא יודע שהוא יכול להכניס ולהוציא, השליטה היא נמצאת אצלו, וזה מפחית את מפלס החרדה שאנחנו לא רוצים שיהיה סביב האוכל. אז מתי אנחנו ממליצים על שיטת בייבי לד? בעיקר כשיש בעיות חושיות ושהילד לא מסתדר עם הטעימות הקלאסיות, או שההורים רוצים לאמץ את הגישה הזאת ולאמץ את השיטה הזאת. אבל בגדול אין איתה איזושהי בעיה, היא פשוט צריכה עוד ביסוס מחקרי, בעיקר בהשפעה שלה לאורך זמן ובסכנות שיכולות להיות באכילה עצמאית מגיל חצי שנה. אז בהמשך ישיר לבטיחות במזון, אז אנחנו כמובן נימנע ממתן של פיצוחים, שקדים, אגוזים בצורה הטבעית שלהם עד גיל 5. כמובן כשהם תכונים לאיזשהו מרקם חלק או מחיות, אין עם זה שום בעיה. מאכלים עגולים כמו זיתים, מלפפון, עגבניות שרי, גזר, ענבים, נקניקיות, אנחנו חותכים אותם לאורך ולא לא בצורה של עיגולים, כי זה, כל עוד שחתכנו בצורה של עיגול, זה אותה סכנת חנק, כאילו הבאנו להם את כל הענב. ירקות ופירות קשים, קודם כל אנחנו מרככים, ואחר כך אנחנו חותכים באופן שמתאים לתינוק שלנו, אם זה למרוח בהתחלה, אם זה לחתוך לאצבעות או לרצועות, או לפעמים גם צריך לקלף, כמובן להוציא את הגרעינים, כמו שדיברנו קודם. ממתקים, סוכרות, מרשמלו, פופקורן, מסטיקים, כמובן להימנע עד גיל 5, אם אפשר יותר מה טוב. וזה חשוב, הנקודה האחרונה, להימנע מאכילה בעת נסיעה ברכב, בעת נסיעה בעגלה, בנדנוד בנדנדה, תוך כדי משחק או ריצה. הם עדיין קטנים, אני מדברת איתכם גם בגיל שנה, הם עדיין קטנים והם עדיין לומדים את כל הסיפור הזה של אכילה והסחת דעת קטנה. הם עדיין לא שולטים בכל הסיפור הזה, כמו שילד בן 4 או 5 מצליח לאכול ככה מתוך, בלי זה, עדיין האכילה דורשת מהם איזשהו ריכוז ואיזשהו מאמץ, הם מפעילים את הריכוז שלהם, ואם דעתם מוסחת במשהו אחר, אם הם מתנדנדים, או אם אנחנו אפילו נוסעים באוטו, זה יכול מאוד מאוד לגרום לחנק, וזה מאוד מאוד מסוכן. ולכן אנחנו נרצה להאכיל ילד בגילאים האלה, כשהוא נמצא שהוא יושב סטטי,
כל ילד ומה שמתאים לו בצורת ישיבה שלו, אבל הישיבה היא צריכה להיות סטטית, לא באיזושהי תנועה תוך כדי האכילה, ושכל כולו יהיה מכונס באכילה, ואנחנו נרחיב על זה. אז זה סיכום למצגת הזאת ונתקדם לחלק הבא של ההרצאה. לידה עד 6 חודשים, כמו שאמרנו, הנקה או תמ"ל באופן בלעדי. גיל 6 חודשים אנחנו מכניסים מזון משלים, כמו שאמרנו כבר, התמ"ל או הנקה לא מספיקים, ולכן זה נקרא מזון משלים, הם לא עונים על צרכי האנרגיה, צריכים להשלים את זה באוכל. סביב גיל 9-10 חודשים אנחנו מתקדמים לאכילה עצמאית, למזון אצבעות, למזון שהוא קצת יותר מוצק, שהילד יכול לתפוס ולאכול לבד. חשוב להוסיף מזונות שמשאירים בברזל, לבצע סקירות בטיפת חלב של איתור אנמיה. משפחות צמחוניות טבעוניות, להתייעץ עם דיאטנית, לרכוש את הידע המתאים וזה אפשרי. וכמובן אנחנו מתאימים את המרקם ואת צורת האכילה עד גיל 5. אז רק שנייה, אני אצא מפה. אני אעשה לכם סטופ שייר לרגע. עד שאני אפתח את המצגת, מי שיצטרף, תשלחו לי בבקשה בצ'אט את המייל שלכם, כדי שאני אוכל לשלוח בסוף ההרצאה את הסיכום של הסדנה. לא בסוף ביום ראשון, אבל כשאני אוכל לשלוח לכם את הסיכום של הסדנה, תשלחו לי בצ'אט את המייל מי שיצטרף ולא שלח עדיין. בינתיים אני אעבור למצגת הבאה. רואים, נכון? אז התקדמנו בעצם לחלק השני של ההרצאה. אז הוא מדבר קצת יותר על גיל שנה ומעלה, על האכילה היומיומית שלנו, בעצם שכבר רוב התינוקות עד גיל שנה, בעצם כל המסכות האלה של הטעימות וכל המרקמים והבלגנים האלה קצת מסתיימים, והם אמורים לאכול כמו שהם יאכלו במשך הילדות שלהם, סביב גיל שנה והלאה. אז בעצם מגיל שנה ואילך לא נדרש תמ"ל, כשהתינוק בריא והוא אוכל וגדל בצורה תקינה ואוכל אוכל מגוון מהתפריט המשפחתי, כבר לא חייב את התמ"ל. מרבית התינוקות ימשיכו עדיין לשתות תמ"ל גם אחרי גיל שנה, וזה בסדר. מספר פעמים ביום, בוקר, לילה, מתעוררים לפעמים באמצע הלילה, הכל בסדר. תמיד מאוד נרתעים מזה שבגיל שנה צריך להפסיק. לא תמיד צריך להפסיק, יש ילדים שהם סופר משתפים פעולה עם האוכל, וכבר מפסיקים לפעמים אפילו לפני. אבל מגיל שנה ואילך כבר לא צריך את התמ"ל. אם הילד ממשיך לרצות עדיין תמ"ל בנקודות מסוימות ביום וזה לא פוגע לו באכילה, הכל בסדר, תמ"ל לא הנקה כמובן. אבל כבר לא חייב את זה. אנחנו נרצה שהוא יאכל כבר מגוון מזונות, שהוא יתנסה כבר מכל קבוצות המזון, דגנים, בשר, מוצרי חלב, ירקות, פירות, שמנים, שומנים, ולא יהיה עדיין מקובע על אותם מזונות. חלילה, אנחנו לא רוצים שילד יגיע לגיל שנה שהוא עדיין אוכל את המחית פירות ואת המחית ירקות כל יום. מגוון צבעים ומרקמים, כמובן גם בגיל שנה יש איזושהי ספירת דם לאיתור ומניעה של אנמיה בטיפות חלב. אנחנו נרצה שהילד, וזה מאוד מאוד חשוב, יקבל כבר בשלב הזה את התפריט וההרגלים של המשפחה. זאת אומרת, אנחנו לא נרצה שילד בן שנה יקבל צלחת שהיא שונה משאר הבית. כבר בשלב הזה אנחנו רוצים שהילד ילמד לאכול את מה שהמשפחה אוכלת, ויהיה חלק מהארוחה המשפחתית ומחוויית האכילה המשפחתית. הוא חלק מכל המכלול. תמיד שואלים אותי על הגבלת שומן, כשאני מדברת על גבינות שמנת או על גבינה צהובה. אין עניין, לא מומלצת הגבלת שומן או כולסטרול בשנתיים הראשונות לחיים, היום כבר מדברים גם הלאה, אבל בשנתיים הראשונות לחיים אין לזה שום משמעות. בשלב הזה כבר אפשר לשלב דבש, אבל זה לא חובה, זה לא אלרגן שיש חשיבות לחשוף את הילד בגיל שנה, זאת אומרת, גם אם הוא נחשף זה כבר לא, זה לא נורא. אפשר לעבור לחלב פרה מפוסטר, זאת אומרת שהרבה הורים שמעדיפים להביא את זה בבקבוק במקום התמ"ל, או ככה בדרך לגמילה, או כל מיני דברים כאלה. אז מגיל שנה זה כבר אפשרי, ולעודד שימוש בכלי אכילה, שתייה, להפסיק את האכילה מבקבוק, במיוחד אם רוצים לגמול, זאת אומרת, כשאנחנו כבר רוצים לגמול מבקבוק, אז אני כן ממליצה
להתחיל להעביר אפילו באיזשהו שלב, גם אם זה את התמ"ל, לכוס או למשהו כזה, ולהפסיק את התלות בבקבוק עצמו, אבל זה בהמשך. וכן להשתמש בכלי אכילה ושתייה גם אם אנחנו חושפים לפני זה, אבל סביב גיל שנה אנחנו כבר רוצים שילד ילמד להשתמש בזה, וזה מאוד מאוד חשוב. אנחנו כבר לא רוצים שילד יאכל פסיבית, שאנחנו מאכילים אותו סביב גיל שנה. אז איך נראה לנו סדר יום מגיל שנה ומעלה? אז בעצם בבוקר, כמו שאמרתי, זה לגיטימי וזה ממש ממש בסדר שיהיה עדיין הנקה או תמ"ל בבוקר שהם מתעוררים. מנגד, יש כבר הרבה ילדים שכבר לא מגלים עניין בזה סביב גיל שנה, אז זה יכול להיות איזשהו מעדן לא ממותק עם פרי או דייסת שיבולת שועל ככה בבוקר, לפעמים לפני המסגרת, לפעמים אם איתנו בבית אז בבית. בביניים, כתוב ארוחת פירות, אבל כבר אין שום סיבה בעולם שזה יהיה מחית פירות, זה צריכה להיות ארוחת בוקר, שולחן המשפחה, זה יכול להיות כריך, זה יכול להיות חביתה, זה יכול להיות פשטידה, זה יכול להיות כל דייסה אם לא הבאנו בבוקר, כל דבר. ארוחת צהריים זה ארוחת צהריים עשירה בברזל, כמו שדיברנו, איזושהי מנת פחמימה, עם מנה בשרית, ירקות כמובן. יהיה לנו עוד איזושהי ארוחת ביניים, אם הילד נמצא במסגרת, אז זה השלב פחות או יותר שהוא חוזר מהמסגרת, סביבות 3:30-4, אז יהיה לנו איזושהי ארוחת ביניים. שוב, זה מאוד דומה לארוחת בוקר, איזה משהו קטן, שייק פירות, מאפינס, הרבה פעמים אנחנו נמצאים מחוץ לבית בשעות האלה, בגינה או משהו כזה, אז אפשר להביא איזשהו משהו לדרך, לקחת איתנו איזשהו פרי או דייסה, או מעדן כמובן. ערב, ארוחת ערב משולחן המשפחה, מה שכולם אוכלים, מאוד דומה לארוחת בוקר. ולפני השינה, לפי הצורך, זה תלוי בילד, תלוי כמה הוא אוכל, תלוי כמה הוא משתף פעולה, אבל הנקה אותה. אז פה מוצגת לכם בעצם קשת המזון לתזונה בריאה. בעצם סביב גיל שנה, כמו שאמרנו, אנחנו רוצים שתינוק יאכל, ילד, פעוט, יאכל בצורה מגוונת, מכל ההמלצות של תזונה נכונה, מכל קבוצות המזון, ובאמת השאלה שנשאלת זה, אז מה נכון, איך נראה הסדר יום ואיך נראית אכילה של ילד, בצורה שתלווה אותו, זאת אומרת, כמונו, ממש אותם המלצות כמו של אדם בוגר. אז בעצם אנחנו מכירים את זה יותר מהצורה של הפירמידה. משרד הבריאות שינה את ההצגה של זה לצורה של קשת, שלטענתם היא יותר נכונה ויותר מדויקת, אבל בגדול זה על אותו רעיון. הקשת הכחולה, זה בעצם העבודה, הפעילות הגופנית, הארוחות המשפחתיות, הסביבה, שזה הדברים שככה עוטפים אותנו. בקשת הירוקה, יש לנו את הירקות, הפירות, הדגנים המלאים, שאותם אנחנו נרצה לגוון על בסיס יומיומי. הכוונה שהם ייכללו כמעט בכל ארוחה. המרכיבים של הקשת הירוקה הם צריכים להיות כלולים בארוחת בוקר, בצהריים, בביניים, ירקות, פירות, דגנים. זה צריך להיות כלול בכל ארוחה ואנחנו רוצים לגוון אותם. אחרי זה יש לנו את הקשת הצהובה, ששם יש את השמנים הבריאים, טחינה, אגוזים, קטניות, חלב, מוצרי חלב, ואיתם אנחנו רוצים לגוון לפחות פעם ביום. זאת אומרת שלפחות פעם ביום ילד יקבל מוצרי חלב, יקבל איזושהי מנת שומן בריאה. בקשת הכתומה יש לנו את החלבונים, העוף, ההודו, הדגים, הביצים, שאותם אנחנו רוצים לגוון על בסיס שבועי. אנחנו לא רוצים שילד יקבל כל יום רק עוף, אלא לגוון את זה. יש הרבה שטוענים שהביצה צריכה להיות למעלה, שגם אותה צריך לרכוש על בסיס יומיומי. יכול להיות, כאילו אני מסכימה. אפשר לאכול כל יום ביצה, אין עם זה שום בעיה. אבל העניין הוא עיקר הגיוון. בשר בקר הוא בקשת הוורודה, ואותו אנחנו כן רוצים להגביל לעד 300 גרם בשבוע, בערך 2 מנות של ילד, עד 2 מנות בשבוע. וכמובן בקשת האדומה שהיא בעצם מחוץ לקשת, יש לנו את השתייה המתוקה, את הממתקים, את החטיפים, את הבשר המעובד, את המזונות המעובדים, שאותם אנחנו רוצים להפחית מאוד, כמה שניתן להוציא מהתפריט. צורה נוספת להסתכל, וצורה שאני תמיד מעדיפה יותר, להסתכל על אכילה נכונה ולחנך את הילדים לאכילה נכונה בצורה הזאת, זה בעצם צלחת מנצחת.
הכוונה היא שאנחנו יכולים מאוד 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 לדאוג שהתזונה תהיה מאוד מגוונת בבית, ועל בסיס קשת המזון ותזונה ים תיכונית, ושהכול יהיה מאוד לא מעובד, ויש לנו שליטה על זה עד גיל מסוים, אבל באיזשהו גיל כבר ילד יוצא לבחוץ, הולך לחברים, הולך לסבא וסבתא, יש ארוחות משפחתיות, יש מפגשים, ולא תמיד יש לנו שליטה על מה שנמצא בצלחת של הילד, והרעיון הוא להקנות לילד את הכלים לאכול נכון, לא משנה מה נמצא מולו. זאת אומרת, אנחנו לומדים לאכול בכמויות נכונות, בסדר אכילה נכון, בצלחת שהיא נכונה ומאוזנת, ואז כבר לא משנה כל כך מה נמצא מולו, אם מדי פעם נמצא נקניקיות וצ'יפס, הוא ידע לאכול נכון את זה, לא משנה מה, וזה הרעיון וזו הכוונה. הצלחת שלנו בעצם אנחנו מחנכים ממש מההתחלה, יש היום צלחות כבר שמחולקות לשלוש בכל מיני מקומות. וזה דבר מאוד נכון, אני תמיד אומרת לילדים גדולים יותר, תיזכרו בחמגשית שמביאים לכם בהזנה בבית ספר, בכלי הזה שמחולק לשלוש. ככה אנחנו רוצים לאכול, שיהיה לנו פחמימה בשליש אחד של הצלחת, חלבון בשליש השני, וירקות תמיד יושבים איתנו, מנת ירק תמיד נמצאת איתנו בצלחת, זה החלוקה הנכונה של הכמויות. אנחנו נתחיל לאכול את החלבון והירקות, ואת הפחמימה אנחנו נאכל בסוף. לא נתחיל ישר לזלול את הפחמימה, כי אז היא תיגמר מהר ואנחנו נרצה עוד מהפסטה, או עוד מהתפוחי אדמה, או צ'יפס, או פירה, או מה שזה לא יהיה. ולכן אנחנו תמיד נתחיל לאכול את הירקות ואת החלבון, ואחרי זה אנחנו נאכל את הפחמימה. זה סדר האכילה הנכון, וזו צורת האכילה הנכונה. אז בעצם כשאנחנו מדברים על אכילה נכונה וצורת אכילה נכונה, אז מאוד מאוד חשוב לדבר על יחסי האכילה. אכילה והאכלה נכונים בינינו ההורים לבין הילדים. מי שזה לא ילד ראשון שלו בטוח מכיר את כל ענייני האכילה, את כל הבררנות, את כל המאבקים לפעמים שיש לנו עם הילדים סביב האוכל. אז בעצם יש פסיכולוגית ילדים מאוד מוכרת בארצות הברית, שהיא מתייחסת לכל העניין הזה של אכילה והאכלה, והיא מדברת על מודל חלוקת האחריות. היא בעצם אומרת שלנו ההורים יש אחריות. אנחנו מחליטים מה מוגש לשולחן בארוחה, איפה אנחנו אוכלים, אם זה בשולחן או בסלון או כל דבר אחר, ומתי אנחנו אוכלים את הארוחה. הילד לעומת זאת מחליט מה לאכול מתוך מה שבחרנו להגיש, כמה לאכול, ואם בכלל לאכול. זה האחריות של הילד וזו האחריות שלנו ההורים. ברגע שתחומי האחריות בעצם מתנגשים, שהילד מתחיל להתערב לנו במה להכין לאכול, במה להגיש. אני לא מדברת על פעם אחת ששואלים את הילד מה בא לכם, אני מדברת על באופן קבוע, שילד מתחיל להתערב לנו במה או מתי אוכלים או איפה אוכלים. לא, אני לא רוצה לאכול בשולחן, אני אוכל בחדר. כאן מתחילים להיות יחסי אכילה שהם לא נכונים, ומנגד כמובן שאנחנו מתערבים לילד, למה אתה לא אוכל את העוף, למה אתה לא אוכל את הירקות, למה אתה תאכל את זה, לא סיימת, לא אכלת עוד כמה ביסים. זה כאן מגיעים יחסי אכילה שהם לא נכונים. אם כל עוד אנחנו נכבד את תחומי האחריות האלה, אז מפלס הלחץ סביב כל האוכל יורד, ובאמת באמת אפשר לראות תוצאות, ואיך ילדים אוכלים בצורה שהיא יותר נעימה ונכונה. אז כששואלים אותי מה הכמות הנכונה של ילד לאכול, אז אני תמיד אומרת, זו כמות שהיא נכונה, וזו כמות שהיא נכונה, וגם לפעמים זה כמות שהיא נכונה. יש ילדים שלפעמים, יש ימים, אני לא מדברת על באופן קבוע לא אוכלים בארוחת ערב, אבל אם יש ילד שפתאום לא בא לו, אולי הוא לא מרגיש טוב, אולי הוא אכל קצת יותר מהיום בצהריים, הוא שבע, לא מתחשק לו, לא בא לו, הכל בסדר. זה בסדר גמור, אתה לא רעב, הכל טוב. כל עוד אנחנו מתווכים את זה בצורה נכונה, ואני תמיד אומרת להורים להשתמש בשפה נכונה, זאת אומרת להסביר לילד שכשהוא לא אוכל, אני מפרשת את זה שהוא שבע. אתה שבע, אנחנו לא אומרים לילד לא בא לך את זה, אתה לא רוצה את זה, כי אז זה מאוד מאוד מעודד בררנות ומאוד מעודד את החשקים, את מה מתחשק לי, מה בא לי. כן, לא בא לי היום את הארוחה הזאת, אני רוצה ככה וככה. ואז גם הרבה פעמים אנחנו נוטים להביא לילד אחרי האוכל משהו אחר שהוא כן רצה, כי הוא לא אכל שום דבר ואנחנו מודאגים. אז מבחינתנו ילד שלא אכל והצלחת שלו נשארה ריקה או שלמה ולא נגע באוכל, אנחנו מפרשים את זה שהוא שבע, שהוא לא רעב. וילד שבע לא צריך לאכול לא מעדן ולא קורנפלקס עם חלב ולא שום דבר אחר במקום. זאת אומרת,
לא אכלת? אתה שבע? אני מבינה שאתה לא רעב, הכל בסדר. אתה יכול לקום, ואם אתה תהיה רעב, אתה יכול לחזור ולאכול. אז קצת עשה ולא תעשה בכל העניין הזה שקשור לאכילה ממש מגיל קטן. אז כמו שדיברנו קצת בשבוע שעבר, אנחנו ממש ממש חשוב לשמור על אווירה נעימה ורגועה סביב האוכל. אני יודעת שהרבה פעמים יש לחצים ועבודה וטלפונים וממהרים לצאת, והבייביסיטר תכף צריכה להגיע, ואני רוצה גם להספיק מקלחות ולהרדים, ויאללה, יאללה, תאכל מהר את הארוחת ערב. אבל מאוד מאוד חשוב שהאווירה תהיה נעימה ורגועה ונינוחה. כל חוויית האכילה, במיוחד בשנה הראשונה, זה משהו שכל כך משפיע על יחסי האכילה והאכלה נכונים בהמשך, ולכן מאוד מאוד חשוב מבחינתי, במיוחד בגיל הזה, אין לכם את הפניות, תוותרו היום על הארוחת ערב, סתם לדוגמה, ותביאו בקבוק, ואל תאכילו ילד שאתם בלחץ וטרודים, וככה, נו, תדחוף עוד כפית, יאללה, אני רוצה לקלח אותך, יאללה, אני רוצה להרדים, או שאתם בטלפון, או שאתם עסוקים באמצע זה ויכוח עם הבעל, וכל זה דברים שקורים. אז אם אנחנו לא באווירה נעימה ורגועה, למצוא את הזמן לעשות את זה בזמן אחר. מתן דוגמה אישית, ארוחות משפחתיות, מי שיש לו ילדים גדולים יותר בטוח מכיר את העניין הזה שילד עושה בעיות וקונצים בבית, ובצהרון הוא אוכל הכל. ואומרים לכם בגן שאין שום בעיה, ובגן הוא אוכל הכל. המשמעות של זה אכילה חברתית. יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לאכילה משותפת. ילד שמרים את הראש ורואה את כולם סביבו אוכלים, סביבה נעימה ורגועה, ולא משגעים אותו ולא מטרידים אותו עם האוכל, אז הוא יאכל יפה. זה בדיוק הרעיון והעקרונות שקורים במסגרות, ולכן ילדים הרבה פעמים אוכלים יפה במסגרת ומתקשים בבית. כי אף אחד במסגרת לא רב עם הילד ולא מתווכח איתו לאכול, וכולם סביבו אוכלים, וזה הרעיון וזה העיקרון שאנחנו רוצים לקחת איתנו גם לארוחת ערב בבית. אז זה קצת יותר מתאים לגיל שלנו, חשוב שהכפית תהיה מתאימה, שהכמויות יהיו נכונות. אנחנו לא רוצים לשים מעט מדי כדי לתסכל את הילד, אנחנו גם לא רוצים לשים הרבה מדי, אנחנו רוצים לשים את זה בקצה הכפית ולא בעומק, כדי לא לעורר לו איזשהו רפלקס, ושהכפית תהיה מתאימה. זווית האכלה נוחה, אז זה מאוד מאוד חשוב. דיברנו קודם כל, חשוב לא להכיל תוך כדי נדנוד על איזשהו נדנדה ככה רוטטת תוך כדי. היום יש את כל הבאונסרים האלה שאפשר להכיל עליהם, אבל הכוונה שנדנדה שהיא מאוד שייקי כזאת, לא ממליצה להכיל עליה. טרמפולינה כזאת, לא בנסיעה, לא כשהילד יושב עלינו ככה על הברכיים, והוא לא יציב, והוא רק מנסה ככה להתייצב וזה, ואנחנו מנסים לדחוף לו גם אוכל ולהאכיל אותו בהמשך כשעוברים לכיסא. אז מאוד מאוד חשוב שהגובה יהיה נכון, שתמיכה תהיה נכונה, שהמגש יהיה בגובה שהוא נכון ומתאים לילד. והיום מדברים מאוד על החשיבות של תמיכה לרגליים, כמו שאתם רואים פה, שיש איזשהו מידוף, שאפשר ממש לשחק עם הגובה, אבל יש איזשהו מדף לרגליים, כי כשהרגליים מרחפות, כמו שאנחנו יושבים על איזשהו מקום גבוה ובספה, ואנחנו חייבים ככה לנדנד את הרגליים, אז זה מה שקורה לילד כשהרגליים באוויר, כשהוא נמצא על כיסא והרגליים באוויר, הוא חייב ממש לנדנד, וזה מאוד מסיח את דעתם מהאכילה, זה כמו איזשהו משחק, והם מתקשים, אז מאוד מאוד חשוב ככה לנטרל הסחות דעת, ולדאוג שהוא יושב בצורה שהיא כמה שיותר יציבה ובטוחה. אנחנו תמיד נחכה לפתיחה של הפה, ממש כמו בבקבוק, אנחנו אף פעם לא נדחף או נגרה או ככה ממש נכניס בכוח ואולי הוא יפתח פעם הבאה בכפית הבאה את הפה בגלל שזה טעים לו. לא, אנחנו נחכה שילד יגלה עניין, יפתח את הפה ורק אחרי זה אנחנו נכניס את הכפית לפה, זה מאוד מאוד חשוב. בהמשך ישיר, התינוק מסובב את הראש, זה ממש השפה שלהם, זה ממש הדרך שלהם להגיד לנו שהם לא רוצים יותר, שלא טעים להם, שלא נעים להם, שיש להם קקי בטיטול, שמיליון ואחת סיבות, הם לא רוצים יותר להמשיך לאכול. אפשר אחרי זה לנסות את כפית 2, אני לא אומרת כל פעם שתינוק מסובב את הראש באותה שנייה ממש להפסיק את הארוחה, אפשר שנייה לדבר איתו, להרגיע אותו, לחכות כמה דקות, לנסות להביא עוד כפית 2, אבל אם אנחנו רואים שהתינוק מתמיד בזה ומסובב את הראש ולא רוצה לאכול, הוא סיים לאכול, הוא שבע. או שלא בא לו על האוכל הזה והוא לא רוצה ולא טעים לו ולא נחמד לו, או שהוא שבע, אם הוא אכל קצת אז יכול להיות שזה מספיק לו,
בכל מקרה, בגילאים הקטנים הוא תמיד ישלים את זה עם בקבוק, אז אין גם מה להיות בלחץ, ואין מה לדחוף בכוח. כנ"ל לגבי סוגר את הפה, אתם תתחילו ותכירו, ממש נועל את הפה, לא רוצה. אני חייבת לציין ולהגיד שממש רואים את זה. גם במרפאות אכילה וגם אצלי במכבי, תינוקות שלפעמים נמצאים באיזה שהם מסגרות, איזה מטפלת או זה שקצת דחפו יותר בכוח והכילו טיפה בחוסר רצון של הילד בזמן שהוא בכה או שהוא סגר את הפה, כנ"ל לגבי בכי סביב האוכל. זה הסימן מצוקה שלהם, זה הסימן שלא נעים להם, והם פשוט נוצר איזושהי תופעה, זה נקרא כמו אפקט התרופה. כמו שאנחנו דוחפים לילד תרופה בכוח, ככה החוויית אכילה הזאת שהכנסנו לו את הכפית הזאת בכוח, והאכלנו אותו, היא גורמת לו לאיזשהו יחס שלילי, שהרבה פעמים ילדים ממש לא מצליחים להתגבר על זה, ולא פותחים את הפה, לא מוכנים לשתף פעולה עם אכילה והאכלה מכפית, וצריך לעבוד איתם הרבה, וזה מאוד מאוד לא נעים וקשה, ולכן מאוד מאוד חשוב לעשות איזושהי חוויית אוכל שהיא נעימה, וכשילד, במיוחד בגילאים האלה, שאני תמיד אומרת להורים, אין לחץ שילד יאכל, יש לנו תמיד את הבקבוק אחר כך, שנותן לנו איזשהו עוגן, אז היום הוא אכל טיפה פחות, אז אחרי זה הוא ישלים את הבקבוק או את ההנקה, ויאכל טיפה יותר. יש לנו את העוגנים האלה של הארוחות של ההנקה או הבקבוקים, במשך היום, אז אין לנו גם סיבה להיות בלחץ, הכל בסדר, זה מצב רוח של הילד, זה קפיצות גדילה, זה השלב ההתפתחותי, בטח ובטח שאנחנו לא רוצים להגיע לשלב שילד מפתח יחסי אכילה לא נכונים עם האוכל שיש לו חוויה לא נעימה, שכל הסיפור הזה מתקשר לו במשהו שהוא לא נעים, שקצת מעורר לו איזושהי חרדה, וההתמודדות עם זה היא הרבה יותר חמורה, אז אנחנו נעדיף שכל פעם הוא יאכל כפית 2, גם אם זה כפית 2, ולא לדחוף בכוח. התנסות עצמאית בכלי אוכל ושתייה, אז בעצם היום מדברים על ממש מההתחלה להביא להם כפית וצלחת ולתת להם לחקור ולהתנסות לבד סביב גיל, כמו שאמרתי, 9 חודשים ממש מהשלבים הראשונים, אבל סביב גיל שנה כבר אנחנו רוצים שהילד יוכל לגמרי לבד. הכל בסדר, גם אם אנחנו תוך כדי גם עוזרים ומאכילים, וגם לנו אולי יש צלחת, וגם לנו יש כפית, וגם לילד יש כפית, ונותנים לו תוך כדי שחוקרים גם לחקור ולהתנסות לבד, אבל מאוד מאוד חשוב לתת לו להתנסות, ובהמשך ישיר להתלכלך ולחקור, זה חלק מהעניין, זה חלק מהכיף שלהם. מחקרים ממש מראים שיש חשיבות, שיש קשר מאוד מאוד ישיר בין בררנות אכילה וסלידה מאוכל ובעיות חושיות להורים שכל היום מנקים את הילד בזמן האוכל. נהיה להם, כמו שאמרתי, יחסי אכילה לא נכונים. זה ילדים שתמיד אחרי זה מעדיפים אוכל יבש, נקי, בלי רטבים, בלי לכלוכים. אני קוראת לזה. ולכן מאוד מאוד חשוב לתת להם להתלכלך. הרבה פעמים נשארת לנו רק הארוחת ערב, תנו להם לחקור, תנו להם ללמוד, בקיץ אפילו מבחינתי, תורידו בגדים, אני אומרת להורים לפעמים, תורידו להם את החולצה, שישבו, שיחקרו, שיתלכלכו, משם ישר למקלחת, לעשות מקלחת טובה, וזה חוויה מבחינתם, הם עוררו את כל החושים שלהם. ולכן אנחנו נמתין עם הניקיון לסוף הארוחה, אפשר לנקות, כמובן שאנחנו רוצים לנקות, אבל כל עוד זה לא נכנס לאף או איזשהו משהו שיכול להיות קצת מסוכן, אנחנו רוצים להמתין עם זה עד סוף הארוחה ולא ככה כל ביס לנקות, כי זה פשוט גורם להם להרגיש שזה לכלוך, וזה ילדים שאחרי זה מפתחים בררנות באכילה ויחסי אכילה לא נכונים. חשוב, הימנעות ממשחק, הסחות דעת בזמן הארוחה, ילד צריך לדעת להיות מרוכז בארוחה, שזה מה שיעניין אותו, הוא לא צריך דברים אחרים, הרבה פעמים מצגות ומשחקים, וההורים שלנו עושים לנו אווירון, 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 וכל מיני שירים תוך כדי האוכל. לא, האוכל זה מה שצריך להיות מעניין, חוויית אכילה היא צריכה להיות מעניינת, ברגע שילד מפסיק לגלות עניין, זה הסימן שהוא שבע, אנחנו לא רוצים להעסיק ילד וככה לדחוף לו עוד אוכל בלי שהוא באמת מודע לזה. הרעיון הוא שילד צריך להיות מכונס באכילה, וכל עוד הוא פותח את הפה, זה סימן שהוא רוצה לאכול, וברגע שהוא סוגר את הפה, סימן שהוא שבע והוא לא רוצה יותר לאכול, ואין סיבה להסיח את דעתו ולגרום לו ככה לפתוח את הפה מאיזושהי התלהבות ולהכניס כפית. זה לא עובד ככה, זה לא המטרה.
וזה לא הרעיון. בטח ובטח לא שירים ביוטיוב וטאבלטים ודברים כאלה בזמן האכילה, זה גם בגיל מאוחר יותר לא מומלץ. אה, אפשר בזמנים אחרים, אני לא נכנסת לזה, אבל לא בזמן האוכל. ילד צריך לדעת להתרכז באוכל, שהאוכל זה מה שיעניין אותו, האכילה והלמידה זה מה שיעניין אותו, ולא שום דבר אחר שמגיע תוך כדי. אז מתי אנחנו נרצה לפנות לייעוץ תזונתי, שיש לנו איזשהו קושי במעבר בין המרקמים השונים של המזונות, זאת אומרת, לא קושי של, כמו שאמרתי, של פעם, פעמיים, שלוש וזה חולף, אלא רואים באמת איזה שבועיים, 3 חודש שאנחנו מנסים ולא הולך. גם במעבר בין תמ"ל למזונות משלימים באופן כללי, זה קורה להרבה ילדים, וגם במעבר בין מזון נוזלי, מחיתי, למוצקים, לאכילה עצמאית. זה גם עושה איזשהו אתגר לילדים, וכשיש לנו איזשהו קושי שאנחנו רואים שאנחנו לא מצליחים להתגבר עליו, אז אני ממליצה תמיד לפנות אלינו. בעיות רפואיות שקשורות למערכת העיכול, ריפלוקסים, עצירות כרונית, חוסר נוחות בטנית וכולי, אז כן מומלץ לפנות אלינו, להתאים את האכילה, את ההמלצות התזונתיות. כשיש לי איזשהו חשש לגבי תזונת הילד, אני לא בטוחה אם הוא מקבל מספיק, הוא מאוד מקובל על דברים מסוימים, התפריט נראה ככה, אני לא בטוחה אם זה מספק אותו, לפנות. כמובן, כמו שדיברנו בשבוע הקודם, על עקומות גדילה, כשיש לי איזשהו חוסר עלייה במשקל, או עלייה שהיא מואצת במשקל בגילאים נמוכים, אז חשוב לבוא לדיאטנית, לראות מה קורה, לנסות להבין, להיות רגועה שמבחינת התזונה הכל בסדר, ואז אפשר לבדוק את זה הלאה. בררנות אכילה או סירובי אכילה, כמו שאמרתי קודם, חשוב לבדוק את זה, וחשוב, חשוב, חשוב, כמה שיותר מוקדם. רואים סימנים כאלה שילד מאוד מאוד נרתע ממזון שהוא מחיתי, וזה חשוב לדעת לתווך את זה ולעשות חוויית אכילה נכונה, עם ייעוץ נכון. ככל שעושים את זה בגיל יותר מוקדם, ככה כל הפתרון יהיה הרבה יותר מהיר ויעיל, מאשר שבאים אחרי זה בגיל 5, הילד אוכל רק יבשים, הילד לא נוגע בפירות וירקות, אז מאוד מאוד חשוב לדעת לעשות את זה נכון ובזמן הנכון, ולקבל המלצות נכונות. איך להתמודד עם זה, כמו שאמרנו קודם, מצבים של אלרגיות, או תזונה שהיא טבעונית או צמחונית, הרבה פעמים קבוצות מזון גדולות יורדות מהתפריט, וחשוב לדעת שהתפריט מאוזן ונכון ולפנות לדיאטנית. אז איך מקבלים ייעוץ תזונתי במכבי? מבקשים הפניה מרופא הילדים, מוצאים דיאטנית במדריך שירותים, לפי שם, לפי האזור, לפי תורים פנויים אם יש איזושהי דחיפות, והם מתאמים תור דרך האפליקציה או המוקד. וזהו. אם מישהו יצטרף, אני רק אגיד לכם לכתוב לי מייל כדי שאני אשלח לכם סיכום של שני המפגשים באיזושהי כמו חוברת כזאת שעשינו, ושאלות אם יש. יש לי כמה, אם אני יכולה להתחיל בבקשה. בטח, בשמחה. קודם כל, אנחנו כן שבוע שעבר אחרי הזום הראשון התחלנו טעימות. איך היה? מאוד זורמת. מעולה. השאלה הראשונה זה כמה לתת בעצם. 10 כפיות, 15 כפיות, את יודעת, הן לא מלאות, אבל היא ממש זורמת ופותחת את הפה. מעולה. בת כמה היא אמרנו? היא כבר בת חצי שנה? היא תהיה בת חצי שנה עוד כמה ימים, עוד 5 אז ימים. הכל בסדר. זאת אומרת, גם אם היא מאוד זורמת וזה גרם לה לוותר על, כאילו להוריד ארוחת הנקה או תמלחת, הכל בסדר, מגיל חצי שנה. אז בגדול אתמול אנחנו לצורך הדוגמה היא אכלה בערך 11 כפיות, אבל חצי שעה אחרי זה הייתה לא רגועה ונתתי לה הנקה, וכאילו היא בסדר, במריבה בסדר ואכלה. גמור. השאלה אם זה לא מעמיס מדי על הקיבה. לא, זה לא מעמיס מדי. בגדול אנחנו מתייחסים למנה כחצי כוס של מחית או פרי או ירק בשלבים האלה. חצי כוס של מה? של כוס חד פעמית לצורך הדוגמה? כן, של כוס חד פעמית. זה מנה מבחינתנו. ילד יכול לאכול יותר ממנה, וילד יכול לאכול פחות ממנה, וילד יכול להיות רעב, כמו שאמרת, הרבה פעמים, במיוחד הנקה, היא הרבה פעמים לא באמת באה ממקום של רעב, כמו ממקום של איזשהו צורך. אז הכל בסדר, היא תדע לווסת את זה. אני יכולה להגיד לך שהבת שלי עם בקבוק, ובהתחלה של הטעימות, אחרי חצי שעה היא בכל זאת רצתה, ופתאום ראיתי שהכמויות יורדות. שהיא 30, 60, בבקבוק יש יותר אינדיקציה.
אבל כן. רואים שהיא אוכלת פחות, וכבר לא מגלה עניין, כי היא שבעה יותר מהארוחה. ולאט לאט היא גם תדע להזיז את זה. כאילו, את תראי שיפתחו יותר פערים. מהמם. אבל גם אם היא צריכה אחרי חצי שעה זה בסדר, וגם אם היא רוצה יותר מ10 כפיות, זה ממש בסדר. תני לה להכתיב את הקצב, זה מעולה שהיא זאת משתפת אומרת, פעולה. עד שהיא סוגרת את הפה או מסובבת בדיוק, את כל עוד הראש, היא משתפת להמשיך. פעולה, תני לה. כי עד עכשיו הייתי מפסיקה. אוקיי, בסדר, אז על זה ענית לי. מה לגבי אלרגיות? סתם לצורך הדוגמה, זה נראה שיש לה פריחה ליד הפה. אני לא יודעת אם זה בגלל זה שהיא מריירת יותר, כי גם אנחנו מחכים לשיניים מהמם. אותו, או שיכול להיות שזה משהו מהירקות. עכשיו נתתי דברים מאוד מאוד פשוטים, כמו תפוח אדמה, בטטה, דלעת. בדיוק. בירקות זה פחות סביר, לפעמים זה מהמם. קורה מפירות. כל בננה, מיני. בננה ותפוח היא קיבלה עד עכשיו. אז לא סביר שזה מזה, אוקיי. אבל באופן כללי, כשמתחילים אפרסק או קיבי או כל מיני דברים כאלה, אז כן יכול להיות פריחות עוריות, מהמם. אבל זה בדרך כלל חולף, זה לא אלרגיה, זה כמו רגישות כזאת, היא בדרך כלל הסיבים האלה שיש על מהמם. הפרי, מרקמית, וזה חולף, ככל שחושפים זה עובר, אז גם אם זה קורה לך בעקבות אוכל, זה בסדר, זאת אומרת, כל עוד זה לא איזשהו משהו שגורם לה להקאה, או לא, חלילה, לא, לא, ממש, ממש אז הדמומיות גם אם של זה החלק. פריחה, להמשיך לחשוף, וזה כאילו בדרך כלל עובר. פשוט לזכור אפילו לכתוב לך בטלפון מה הבאת לה, ושהיה אחרי זה איזושהי פריחה, ולהביא את זה עוד פעם, השאלה אם הפריחה היא מיידית, זאת אומרת אם אתמול נתתי לה דלעת וראיתי פריחה, יכול להיות שזה משהו של יום לפני, או שזה בדרך כלל תוך כמה יכול להיות שעות. שהיה לה יום לפני פריחה, אי אפשר זהו. לדעת. לא, לא, לא אבל פריחה, העניין הוא, השאלה אם אז הפריחה מה תוך... שאני הייתי ממליצה במצב כזה, שהבאת לה דלעת והיה לה פריחה, ואת לא יודעת אם זה קרה מהדלעת או לא קרה מהדלעת, אפילו לכתוב לך שהיה דלעת, מחר להביא לה עוד פעם, לא מחר, לחכות שהפריחה תחלוף. יעבור. כן, להביא לה עוד פעם דלעת ולראות איך היא מגיבה. הבנתי, ושאלה אחרונה ברשותך, אמרת לא תלמדי, אבל תדברי על איך בעצם מלמדים אותם לשתות מקשית, זאת אומרת, כרגע היא מקבלת כמו בקבוק תמל, אבל כן, כן, אני מבינה שאנחנו בהתחלה זה צריכים עדיין לעבור. סביב הבקבוק הזה. תראו, מהמם. כמו שאמרתי לכם בשיעור הקודם, זה מאוד תחום של קלינאיות תקשורת ופחות התחום שלנו, אבל מהמם. כשאנחנו מלמדים, צריך קשית, הקשית הדקה, זה טכניקה שצריך ללמד ילדים, יש המון היום סרטונים ברשת, איך ללמד את זה, כי מאוד קשה. מה עדיף, להמשיך עם להסביר את הבקבוק זה בראשונה? בעל פה, איך לעשות את זה, אבל בגדול הרעיון הוא ממש לשאוב מים, לתפוס מהמם. את הלמטה, להשאיר מים בתוך הקשית. ליצור איזשהו ואקום, לתפוס את הלמטה של הקשית, ולהשאיר את המים שם, ואז להעביר את זה לפה של התינוק, לשחרר, כאילו לתת לו את הזרימה של המים פנימה, הוא מתחיל כאילו ללמוד את היניקה הזאת, את השאיבה של הדקה, אבל זה לא תמיד בשלב הזה, כאילו לא, ממה עכשיו שאני בשלב הזה מכירה, אז בגיל להמשיך עם חצי שנה זה עדיין מיומנות. אז להמשיך עם הבקבוקי תמל בינתיים, ובהמשך רק... כן, בתור התחלה שקודם תתרגל למים, בבקבוק גם תמל. עם זה היא אחרי זה, זורמת אגב. ההמלצה של קלינאיות הרבה פעמים זה גם הכוסות האלה. היום ההמלצה הגורפת היא כוס רגילה. זאת אומרת, ללמד ילד לשתות מכוס רגילה ממש כבר עכשיו בגיל חצי שנה? זאת אומרת, לא. מההתחלה? זה לא. לא יעבוד. אבל אוקיי. אני תמיד ממליצה, אני תמיד אומרת ששואלים אותי זה להתחיל מבקבוק מהמם. רגיל. קודם להרגיל אותם לרעיון הזה של מים, שיש משהו אחר בבקבוק שהוא לא תמל. קודם כל שיתחילו להתרגל לזה. אחרי זה מעבר, אני ממליצה על הכוסות שהן כאילו ככה ולא נשפחות בהתחלה, מהמם. בשביל שילמדו את הרעיון הזה של הרמה של השליטה הזאת, ואז מעבר לכוס קטנה פתוחה. זה ההמלצה היום של הקלינאיות תקשורת. כל אוקיי. הפיות האלה המיוחדות, זה בסדר, זאת אומרת, בסוף זה מאוד אינדיבידואלי, וכל ילד מסתדר עם משהו אחר. אני בסדר יכולה להגיד גמור. שניסיתי לבת שלי מלא. בסוף היא תודה מסתדרת רבה לינוי, בגבול של עזרת התמ"ל. לי המון. אני אשמח רגע להתחבר לשאלה. בטח. אני פשוט פספסתי את ההדגמה שאמרת על הכוס. לאיזה כוס להעביר אחרי בקבוק? כאילו מומלץ? אחרי בקבוק, הקלינאיות היום ממליצות על כוס מהמם. כוסות קסם האלה, אתם מכירות? שהיא כאילו, היא כמו כוס רגילה, אבל היא סגורה. אוקיי. כאילו אם תהפכי אותה, היא לא תישפך. אוקיי, אז כאילו צריך שהתינוק עדיין לומד את פעולת השתייה מכוס, כאילו אין אה, לו איזה פייה. הוא כאילו שותה, אבל הוא צריך מציצה בשביל להוציא. אתם מכירות הוא צריך את הכוסות מציצה, קסם הבנתי. האלה? אוקיי, עכשיו אני מתחברת לשאלה. הבת שלי היא בת פחות מחצי שנה,
והיא ממש כאילו עפה על הקטע של לשתות מים. האם אני צריכה Mhm. להגביל אותה, כאילו, בגלל שהיא פחות מחצי שנה ושזה לא יחליף לה, או שלזרום איתה צריך פשוט לשים לב שזה לא ממלא. כי מים כאילו כאילו שלא כן יחליף לה ארוחה, ממלא. כאילו, של אז של... גם עם תינוק בן חצי שנה, כאילו לשים לב, אנחנו לא רוצים שתינוק ישתה לי בקבוקים שלמים של מים, כאילו ככה. גם זה לא קשור לגיל. זאת אומרת, אנחנו כן לא רוצים לשים לב שזה לא מחליף את המים, שזה לא ממלא, כי כמונו המבוגרים, מים יכולים כן לגרום לאיזושהי תחושת מלאות וחוסר רצון לאכול, גם מוצקים וגם תמ"ל. אז אני תמיד אומרת, יש הרבה ילדים שהם סופר זורמים, כאילו מה שתשימי להם בבקבוק הם ישתו. ואז אז אני אומרת, לשים בהתחלה 30-60 כזה, לא למלא להם בקבוק. יש ילדים שגם אם תשימי להם 150, 180, הם ישתו כל פעם את ה-30. ויש ילדים שאם תשימי להם 150, הם ישתו את ה-150. אז לשים כל פעם 30 כזה, לתת להם לשתות בהדרגה. אוקיי, תודה. ועוד שאלה, אני פשוט שכחתי, באיזה גיל צריך לחשוף, אפשר לחשוף לבשר, וזה ממש מההתחלה? ממש מההתחלה. מההתחלה. ועוד שאלה שהייתה לי, זה לגבי מוצרי חלב, כאילו כל המעדנים, גבינות מהמם. וכאלה, שזה אמרנו מגיל קצת יותר מאוחר טיפה? בגדול אנחנו כאילו מתחילים בארוחת פירות וירקות, מהמם. נשארים עם זה כמה זמן שהילד זורם, ואז בגדול אפשר מגיל חצי שנה להביא מוצרי חלב, זאת אומרת אין איזשהו עניין לחכות עם זה, אבל זה עדיין לא בתזונה הבסיסית של ההתחלה, זה בדרך כלל קורה כשאנחנו מוסיפים ארוחה נוספת, כשאנחנו מוסיפים ארוחת ערב נוספת, אז גם מתווסף איזושהי ארוחה חלבית, ארוחה של יוגורט, ארוחה של איזשהו משהו כזה, אבל יש הרבה ילדים שגם בגיל חצי שנה אוכלים יוגורט עם איזושהי מחית פרי, ואין עם זה שום בעיה. כאילו, זה זאת אומרת, אני קורה יכולה באופן טבעי או לעשות את זה, כשמוסיפים ארוחת ערב. אוקיי, אז אפשר או בערב שאני עושה נגיד ארוחת ערב שמוסיפה לה, באיזה שלב מוסיפים ארוחת ערב בהמשך, כאילו, באיזה שלב זה מתווסף? זה מאוד תלוי ילד. ילד שזורם ומשתף פעולה בגיל 6 חודשים, אפשר אחרי כבר חודש להוסיף עוד ארוחה. הבנתי, אז כאילו ילד עוז, שיותר קשה לו, בגדול ההמלצה היא סביב גיל 8-9 חודשים כבר שתהיה עוד ארוחה. זאת אומרת, אם קשה להם, אז כבר כאילו לנעוץ את זה לשם, אבל אם הוא זורם כבר אפשר לפני. אוקיי, ואני יכולה גם להוסיף את זה נגיד לארוחה קיימת כמו בפירות, כאילו להוסיף לו לתוך בטח, הפרי, כן. מגיל חצי שנה אה, אין שום בעיה עם מוצרי חלב. רק וגם חלב לזה צריך לעשות חם אנחנו... חשיפה, נכון? כאילו, קודם כל לראות שהוא בטעימות, כן, שהוא לא... פנקקים על בסיס יוגורט, שלוליות גבינה, כל הדברים האלה, אם רוצים ככה לנסות להתנסות באכילה עצמאית, אין עם זה בעיה מגיל חצי שנה. אוקיי, מצוין, וצריך לשמור על זה כאילו באחוזי שומן גבוהים, או שזה לא משנה? כאילו, לא, עדיף אין שזה יהיה סיבה, אחוזי אין שומן? כאילו צורך לאחוזי שומן גבוהים, אבל Mhm. אין סיבה להגביל, אלא אם כן הילד הוא קטנצ'יק ואנחנו רוצים להעלות אותו במשקל, אז כן אנחנו אומרים להחליף את הגבינות ואת הדברים האלה לאחוזי שומן קצת יותר גבוהים, לתת לו יותר קלוריות. אבל בילד רגיל אין... סליחה, את היית קטועה לי, סליחה, אני מצטערת. לא, מה הכל אמרת בסדר. משפט אחרון? אמרתי שאין שום עניין להמליץ על אחוזי שומן גבוהים, אבל גם לא צריך להגביל. זאת אומרת, אם המתכון הוא עם שמנת להקצפה, אז אין סיבה למצוא איזשהו משהו שהוא טיפה פחות אחוזי שומן, אבל גם אין רעיון להביא דווקא את הגבינות השמנות, דווקא את הדברים האלה, כל עוד הילד הוא במשקל תקין. ההמלצות האלה של אחוזי שומן גבוהים הם בדרך כלל קטנטנים. אוקיי, אני מאוד מאוד מודה לך, תודה. בכיף. עוד שאלות? מעולה, אז שמחתי להכיר ושיהיה שבת שלום. כולם שלחו לי את המיילים, נכון? אני אשתדל ככה ראשון שני לשלוח לכם את זה למייל את החוברת. זה ממש מסכם את כל מה שדיברנו. רק שימו לב ששלחתם לי וזהו, תודה רבה. תודה רבה, זה היה חשוב ממש, בכיף, תודה. בכיף. ביי להתראות. ביי.